Знаеш си кои лекарти с Олимпи? Шлезе бати. המשומן אצלי לנצח. אבל פתאום צץ מכשול. נבו. אהלן, ארז. ככה אוכלים בבקינגהאם פאלאס? ככה אוכלים בחדר אוכל. אני פשוט יודע מה אני עושה עם נבו. מה אתה עושה עם נבו? לוחמה פסיכולוגית. עוד לך. שחייה זה ספורט אינדיבידואלי. אין חברים. סולו. תירגע, תירגע.